שלושה שירים מאמנים תימנים שתורגמו מערבית לעברית ולא יודעים את שם שורם, לפעמים זה יותר טוב. כי זה נשאר, אני חושב. אז יש בהם מוסר השכל. תקוות האל רחמים ולב פתוח, וכאן בבית אנשים באים לנוח. מן הדרכים המתפתלות, הנביא ייקח את התפילות ויפרוס את ברכתו לנזקקים. וכשיבוא הרעם, וכשיגיעו הברקים. אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים שנשמור באומנות זה מידת התמימות. כי אם נאבד אותה, אנחנו מאבדים את החיים לפי דעתי. זאת אומרת, אני קטן לבד, אני אומר ככה. אסור לנו לא למצוא את החיוב. אסור. זו דעתי. וכי יש לנו אנרגיות בלתי נדלות. ממש, ממש. ואם אני הולך באירופה, אני רואה אנשים מתים. אני לא מרגיש... אין, אנשים הולכים, חליפות יפות, אבל אין כלום שם. ככה אני מרגיש מה אני אעשה. הייתי במרוקו, התרגשתי, התחלתי לבכות, זה מה אני אעשה ככה. אז תקוות האל. Yeah.